אנחנו בדרך כלל המוקד פתוח משמונה עד שש, עכשיו הרחבנו משמונה עד עשר בלילה. עוד שיהיה לנו גם מיילים או בסדר גם מי שעונה להם. יש המון אנשים עכשיו בגבול. אין לכם אוכל בגבול של אוקראינה. איפה המשפחה שלך עכשיו? ומה הם בבית? של טלפון? אני בקשר, בעזרת השם אני עדיין בקשר. ואני מאמינה ש... יהיה בסדר, בעזרת השם הכל יהיה בסדר. היא אמרה שאם אני מתנתקת, אז אולי אני ניגשת לקונסול. את רוצה שאני אנסה שוב? לא, אם היא... תנסי, אם היא בפנים, אז היא בפנים. זה לא יתנתק אבל. לודמילה? Да, конечно, конечно. Очень коротко, пожалуйста, на английском языке. Спасибо большое. Aliyah and integration, Nina Tamanu Shatef. And we will do everything that we can to help you to come to Israel. I heard that your husband and the son left behind in Ukraine. Do you connect with them? Thank you.